שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. אדם ביום שישי סמוך לכניסת שבת בודק את המים החמים בברז, המים חמים, מים שבאו מהדוד שמש, הבוילר החמים, הוא מרגיש שהם לא כל כך חותכים, הם לא בחום של יד סולדת בו, הם לא 43 מעלות ומעלה. האם זה מדד לגבי זה שבשבת יוכל לפתוח את החמים? הנה, המים לא היו רותחים בוערים, וגם אם מחר הם יהיו רותחים, זה בא מהשמש ולא מהגוף, חימום החשמלי. ואז הוא יגיד שיהיה אפשר לפתוח. ואכן, לפני שנים, זה היה מדד ברור, שאם המים כבר הצטננו, אז ברור שאין פה בישול, בפתיחת המים החמים שהקרים ייכנסו ויתבשלו. אבל בשנים האחרונות, שבכל הדודים יש תקן שמחייב את חברות הדודים, את מתקני הדודים, וזה עולה לנו תוספת כסף, שזה על פי חוק חובה להתקין את זה, נקרא מערבל חום. מה זה הדבר הזה? יש חלק מסוים שמוסיפים אותו לדודים, שהוא עובד על כן תרמוסטט, מנגנון, שאם המים הם רותחים ברמה מסוימת שהיא רותחת, אז הצינור שמזרים חמים לבית, הוא כבר מקבל בדרך מים קרים, מהמים קרים שזורקים לתוך החמים. וזה לצורך קידום ביטחון, שאם חס ושלום בבית תהיה תקלה והילד הקטן יפתח רק את החמים, הוא לא יגיע למצב של רתיחה גבוהה מאוד. למה? כי המים כבר מגיעים מעורבבים במים קרים. זאת אומרת לפי זה, יכול להיות שהמים באמת רותחים לגמרי. מה שאני לא מקבל אותם רותחים כל כך, כי באמת יש פעמים שזה זורק מים קרים בטמפרטורה מסוימת כדי לצנן אותם שלא יהיו רותחים מדי. ואז אין לנו פה מים רותחים, אף שבאמת שבפתיחת החמים כבר בזרימה של החמים נכנסו קרים והתבשלו. באמת, אם זה מכוון רק על 48-50 מעלות, אז יכול להיות שהמדד הוא מדד גם היום יהיה אפשר להתיר. ולמה? כי בפתיחת החמים, אם הם פחות מכך, אז מים קרים לא יזרקו לשם. אז באמת החמים שהגיעו הם חמים באמת. ואם הם פחות מיד סולדת בו, אין לי בעיה. אבל אם זה לא ככה, יש פה בעיה של בישול. לכן צריך לדעת שבגדול, המדד הזה הוא לא מדד שיקבע, או ממילא יהיה בעיה לפתוח את המים החמים בשבת. תודה רבה וכל טוב.